הצבא מיישם את מה שהוא לומד תוך כדי לחימה. הצבא במקביל נלחם ביהודה ושומרון ואנחנו קצת לא משקיעים בזה מאמץ. הצבא נלחם בלבנון. אה, שלוש זירות לחימה ישירות, אני כבר לא מדבר על העקיפות, או כאלה שעל פי מקורות זרים אנחנו עובדים. זה הצבא. האם הממשלה עובדת נכון? אני חושב שבתוך הבית הזה של המאה העשרים חברי כנסת, וראית את זה היום גם בטקס החגיגי של 75 שנה למדינת ישראל, יש עדיין כאלה שמחרחרים ריב וחוסר אחדות וחוסר גיבוי, ואני לא אקלע ולא אלך לשם, כי מה שמחזיק אותי זה החברים שלי, שהלוואי והייתי יכול להיות איתם במדים, שהם באחדות בתוך הטנק. כאלה, אני רוצה להיות. זה הקולות שמגיעים מהחיים. לי...